מה שמך בבקשה? אסף יגורי. מהי הדרגה שלך? סגן אלוף. מה דעתך על הקרב שהתנהל בין הטנקים המצריים לבין הטנקים הישראלים? היה יתרון להיערכות של הטנקים ושל הנ"ט בגזרה שאני עבדתי בשליטה בשטח. חלק מהמשימות בוצעו לא בשלמותם, היו מספר פגיעות של כלים. זהו מה שאפשר להגיד. מהי המשימה שהוטלה עליך לבצע באותו קרב? המשימה הייתה לבלום את פריצת הכוחות בגזרה המרכזית בסיני. האם המשימה הושגה? היה קרב, וקרב קשה מאוד, רק חלק מהמשימה הושג. כמה מספר הטנקים ביחידה שלך? יש מספר עשרות כלים, אבל רק חלק מהם משתתף בקרב הזה, ושמהם חלק נפגע, כולל הטנק שלי שנפגע פגיעה ישירה ועלה באש, וכלים אחרים נחלצו לאחור. כיצד נפלת בשבי המצרי? הייתה פגיעה ישירה בכלי שלי, הכלי התחיל לעלות באש, פיניתי את הצוות, הייתי תמיד בהתאם לפקודה ראשון בתנועה לפנים, ולא הייתה שום אפשרות להיחלץ. מה דעתך על היחס שאתה זוכה כאן בשבי המצרי? הפגישות שלי עם הקצינים המצרים אפשר להגיד שהיחס הוא טוב. האם אתה רוצה למסור דרישת שלום אל בני המשפחה שלך בישראל? זה תמיד ברצון לאישה ולילדים, ומקווה להתראות איתם בריא בהקדם. תודה רבה.